יש דברים שקורים רק במשפחה. לינו עם חייגו כוכבית 6485. אתם מאזינים למשפחה פודקאסט. על אנשים וקהילות. סיפורים ועדויות מכלי ראשון על קהילות ומסורות בעם ישראל שמרכיבות את הפסיפס היהודי ומחברות אותנו לשורשים. שורשי עמי. שלום לכולם. אנחנו פותחים סדרת פודקאסט חדשה בשם על אנשים וקהילות שעוסקת בקהילות שונות בעם ישראל. הפודקאסט הזה נעשה במסגרת פרויקט שורשי עמי של משרד החינוך. בפודקאסט הזה נביא את הסיפורים, המנהגים והרעיונות הייחודיים של קהילות ישראל השונות, וזאת מתוך מטרה, קודם כל, כדי להכיר את הקהילות מהם אנחנו מגיעים, ואת התרומה של כל אחת מאותן קהילות לאוצר החוכמה היהודית, שממנו כולנו יכולים ללמוד וליהנות. בפרק הזה נעסוק ביהדות טוניסיה ככלל, ובפרט בקהילה הג'רבאית. לצורך כך הזמנו את הרב דוד כהן, ממקימי מרכז מורשת טוניסיה, ומהמוציאים לאור של המגזין אוצרות יהדות טוניסיה. אנחנו נבקש בהמשך להבין מהו אותו מרכז מורשת טוניסיה, שהקמתו הולכת ונשלמת בימים אלה בירושלים, אבל לפני כן אנחנו מבקשים להודות לך הרב כהן שהגעת לאולפן הזה, ונשמח לערוך עמך היכרות קצרה. ספר לנו קצת על עצמך. שלום וברכה, תודה רבה קודם כל על ההזמנה, מרגש ומשמח לשמוע על הרעיון ועל התוכנית המיוחדת שאתם רוצים ליצור, זה באמת דבר שמבורך מאוד. לא רק לדור הנוכחי, גם לדורות הבאים, למען ילדעו וישמעו וילמדו את מה שבעצם עברו אבותינו במשך מאות שנים בגלות. אני גר בצפת, אני הבן של הרב רפאל כהן, בצפת ראש מוסדות יתד התשובה שמוכרים לכולם, בצפת עיר הקודש. אבא שלי, הרב רפאל כהן, שהוא היה בקשר מאוד מאוד מיוחד עם הרב עובדיה יוסף, זה זכר צדיק וקדוש לברכה, וגם בשנים האחרונות קשר הדוק עם הרב מאיר מזוז, שאנחנו ממש עכשיו מציינים שנה להסתלקותו של הרב, שהוא היה ראש ישיבת כיסא רחמים, והיה בעצם מוביל של הדגל של כל מה שקשור לעדה הטוניסאית בישיבת כיסא רחמים, ובכלל בכל הארץ, כל מקום שאתה יודע, הרב מאיר מזוז, זה דבר שמפורסם מאוד, כולם מעריצים את הדמות הזאת, וברוך השם אנחנו מבינים, ככל שעוברים הימים, אנחנו מבינים יותר מתמיד, אני בכל אופן, אני מקווה שכולם מבינים את זה גם כמוני, את החשיבות של שמירת המורשת, שמירת המסורת, שזה בעצם להרים את הדגל ולהגיד, אני לא מתבייש מאיפה שבאתי, אני יודע מאיפה שבאתי, אנחנו עכשיו בארץ ישראל, מזוג עלויות, כולנו, כל אחד עם העבר שלו, ביחד מתמזגים לעם אחד לקראת הגאולה השלמה בעזרת השם. אז הרב רפאל כהן, זהו אביך, אמרת שהוא מנהל מוסדות? ראש המוסדות. ראש המוסדות. הקים מוסדות בצפת, יתד התשובה, כולל אברכים, תלמודי תורה, מעונות יום, הוא סמינר עצמו לבנות. אבל נולד פה בארץ ישראל או שעוד? הוא נולד בארץ ישראל, ההורים שלו, הסבא והסבתא שלי כמובן, נולדו בג'רבה, בתוניס, עלו לארץ בשנת 48, והוא היה נוסע בשנים האחרונות הרבה לקהילות בג'רבה, כי בעצם ככל שהעולם יותר עם הטלפונים, אנחנו בעצם מוצאים את עצמנו היום, נמצאים בארץ ישראל, שזה בעצם המקום שמשפיע על כל העולם, אם זה הקהילות הטוניסאיות בג'רבה, ואם זה הקהילות הטוניסאיות והג'רבאיות שגרים בצרפת. בכל מקום שגרים, הרי עם ישראל פצל והגיעו מג'רבה, חלק עלו לארץ, חלק נשארו בצרפת. ובסופו של דבר אנחנו מקווים שכולם יעלו אל ארץ הקודש בעזרת השם. טוב, אז אחרי שהכרנו אותך מעט, אנחנו ניגש לנושא שלשמו התכנסנו כאן היום, ונבקש להכיר בכמה משפטים את הסיפור ההיסטורי של הקהילה הזאת. כלומר, מתי הם הגיעו לטוניסיה? מדוע יש בה קהילה של כהנים דווקא? ומדוע בחרו להתיישב דווקא באי ג'רבה מכל העולם הוא גדול, היה עוד הרבה מקומות שאפשר, והם בחרו דווקא שם. מה הסיפור ההיסטורי של הקהילה הזאת? אני אשתדל לענות לך על ראשון ועל האחרון כמה שניתן, אבל אני אספר לך את הסיפור הכרונולוגי פחות או יותר, בשביל שגם הצופים והמאזינים יבינו בבית את הדבר המיוחד שעומד מאחורי הקהילה הזאת. הכהנים, אי הכהנים, כולם יודעים שאי הג'רבה, זה נקרא אי הכהנים, בשם כולם זה נקרא ככה. למה זה נקרא ככה? כשנחרב הבית הראשון, לקחו הכהנים מירושלים, לקחו דלת שהייתה עוד מוצל מאש, ואותה לקחו באוניות. זאת אומרת, דלת מבית המקדש. דלת מבית המקדש, שניצלה מהשריפה של בית המקדש, ואותה לקחו, לא יכלו להיפרד, לקחו אותה עד לאי ג'רבה. זה המסורת שעד היום, האי ג'רבה, איפה שנמצאת אותה דלת, נקרא רובע דרת. אתה שומע?
דרת. בשפה הברברית זה נשמע דלת. לקחו את הדלת הזאת, בנו אותה, וסביבה הקימו את בית הכנסת לגריבה, על גריבה מה שנקרא שמפורסם כל כך, קדוש כמו כל כך, בג'רבה. ומאז הכהנים כל הזמן היו עומדים בג'רבה והיו אומרים, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. הם היו רואים בקו אווירי את הים התיכון, מבינים שאחרי ים התיכון, אחרי 2,000 מטרים, שם זה ירושלים. וכל הזמן הציפייה שלהם הייתה לכיוון ירושלים. מתי נגיע ונחזור עם אותה דלת לאיפה שהבאנו אותה. וואו. אז הכהנים דווקא הגיעו לשם? הכהנים הם אלה שבעצם התרכזו בצורה מסודרת, בצורה מאורגנת, בלי הרבה לתת לכל מיני רוחות זרות להיכנס לתוך הקבוצה שלהם, והיו מתפללים כולם באלגריבה. בבית כנסת הזה היו מתפללים כל הכהנים, זה נקרא רוב הכהנים, וכמעט ושלא היו שם ישראלים. בברכת כהנים, בשבתות בדרך כלל בחגים, מתי שהיה ניתן לעשות עם כל הקבוצות הגדולות, היו עולים על הדוכן כל המתפללים. תנסה לחשוב על זה שאתה רואה את הבית כנסת, כולו מסתובב פתאום לכיוון, כמו שכתוב בגמרא, שמתפללים ועושים ברכת כהנים ומברכים את העם שבשדות. זה מה שהיה בבית כנסת אלגריבה. היום המקום הזה התמעט, זה נמצא ברובע הקטן של ג'רבה, המקום התמעט, אין שם הרבה אנשים. אבל אנחנו עוד נדבר על זה, כשאנחנו רק נבין מה זה בית הכנסת, אנחנו מדברים כל כך הרבה, אנחנו מכירים את הבית הכנסת הזה, אלגריבה. ספר לנו קצת, תתאר לנו על המקום הזה, מהו, כמה מתפללים יש שם? כלומר, כמה מקומות? לא, באופן כללי. באופן כללי, זה כמו בית כנסת פנימי, חלק פנימי יותר וחלק חיצוני יותר. החלק הפנימי, שמה, לפי המסורת, נמצאת הדלת של בית המקדש ואבן מבית המקדש. בחלק הפנימי היום נכנסים בלי נעליים. אין. נכנסים היום בלי, הנעליים נשארים בחוץ. אוקיי, די צפוי לכהנים, שהם בכל מקרה צריכים לעלות לדוכן, אז... מטבע הדברים כנראה שזה הסיבה, אולי יש סיבות נוספות, מתוקף הקדושה המיוחדת שיש במקום. הסיבה של הנעליים, אני לא יודע אם זו סיבה המקורית, אבל היום המציאות שנכנסים לשם בלי נעליים, אני זוכר שאבא שלי נסע פעם עם אחד הרבנים הגדולים בארץ, אני חושב הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, והוא הסתייג מהעניין הזה, כאילו זה דבר קצת מוזר, להיכנס לבית הכנסת, אנחנו רגילים להיכנס עם נעליים, אבל שם נכנסים בלי נעליים, והמקום הזה היום הוא לא מלא באנשים כמו פעם. ועדיין, כמה מקומות כשהוא מלא, כמה אנשים יכולים להיכנס עליו? שנקבל פשוט פרופורציות של גודל. בל"ג בעומר יש את ההילולה השנתית במקום שם, מגיעים מכל העולם, נכנסים שם 1,000 איש יכולים להיכנס. אז מדובר באמת בבית כנסת די גדול מבחינת הנפח שלו. טוב, בוא נתקדם הלאה, אז אנחנו מבינים קצת את ההיסטוריה, בית ראשון אמרנו, כבר אז הגיעו, מספרים, אתה יודע, פחות או יותר, כמה, בשיא תפארתה של הקהילה, כמה יהודים באמת היו בגלות הזאת של טוניסיה ככלל? תראה, זה השתנה הרבה בתקופות, בתחילת הגלות, בהתחלה שהגיעו, כמה הגיעו וכו', זה התחיל במאות אלפים שהגיעו, חלק נדדו לכיוון לוב, אלג'יר, מרוקו, וכן על זה הדרך. נכון להיום, זה הכי מדויק להגיד לך מה שהיום, היום זה בסביבות 1,200 נפש. ברובע הגדול של ג'רבה. יש לנו רובע גדול, שים לב, ורובע קטן. ברובע הקטן כמעט ואין יהודים, אולי 2 משפחות, 3 משפחות בכל הרובע. ברובע הקטן יש שם ממש מספר מועט של משפחות. ברובע הקטן, איפה שבית כנסת אלגריבה שדיברנו עליו לפני כמה עכשיו, ברובע הגדול, שם מתרכזים כל היהודים היום. שזה בערך כמה אמרנו? בסביבות 1,200 נפש. ויש להם גני ילדים, יש להם את כל מה שצריך. גם סמינר לבנות, לא היה להם עד לפני כמה שנים, לפני 20 שנה, זכיתי שאבא שלי היקר, טרח ודאג שיקימו להם סמינר לבנות בג'רבה. אז אחרי שהכרנו קצת את ההיסטוריה של יהדות טוניסיה, הייתי רוצה שתכניס אותנו ככה לתוך האווירה, לתוך רחובות הסמטאות של האי ג'רבה. איך הייתה נראית ג'רבה היהודית בימי תפארתה? הריחות, הצלילים, במה עסקו היהודים לפרנסתם שם? מי היו הרבנים שם? מה היה הלך הרוחות? מה היה אווירת היום-יום שם? וואו, זו שאלה מאתגרת מאוד, כי היום להגיד לך מה היה פעם זה מאוד מאוד מורכב, אבל כשאני מסתכל ואני מחבר את כל מה שקראתי בסיפורים, שמעתי מהסבא שלי, מהסבתא שלי, אז אני יכול לתאר דבר כזה. בעצם הרחובות שם היום, אם אתה מסתכל היום על הרחוב, אתה רואה רחוב בלי אספלט, אדמה תחוכה, בין בית לבית, בנו עוד בית. זה ממש כמו בני ברק, אבל לא בבניינים, בבתים, צמודי קרקע, ובכל בית יש לו לידו את המחסן בכניסה לבית, עם כמה תרנגולות, עם כמה דברים, אולי איזשהו עץ לימונים, שככה משם הגברת תוכל לחתוך סלט. זה האווירה השכונתית בתוך הבתים שהייתה. כלומר, מדובר בעצם בבתים פרטיים, אנשים היו גרים? כן.
לא היה מציאות של בתים גבוהים יותר מזה. יתרה מכך, ברובע הקטן, מה שמפורסם לא היה בתים בכלל, היה אוהלים. זה עוד מלפני תקופת האוהלים. אחד ההוכחות לכך, כי סביב הבית כנסת אלגריבה שדיברנו עליו, אין היום שום בית. ואתה שואל לעצמך, מי בונה את אלגריבה בית הכנסת? אתה בדרך כלל רואה בית כנסת, הוא באזור של שכונות מגורים. הוא נמצא היום במקום בודד. אלגריבה נקראת אלגריבה הבודדה. אין שם בתים, למה? כי זה היה מתקופת האוהלים, תקופה שהיו גרים באוהלים. שום בית לא נשאר שם סביב הבית הכנסת, היום הכל שומם וריק. רק בית הכנסת עומד על תילו, ברוך השם. זה הסגנון של המגורים שהיו שם, אבל הדבר המיוחד שהיה שם, אני חושב, אני מנסה להתחקות אחרי ההיסטוריה של ההורים שלנו, של הסבים ושל הסבתות, זה הדמות של הרבנים. ידעת שאם הרב, לצורך העניין, רבי חלפון משה הכהן, עובר ברחוב, אתה יודע שהוא עובר עכשיו ברחוב. השקט, הדממה האלחוטית שאתה יודע שהוא עכשיו עובר ברחוב, אין איזה ילד שישמע וידבר עכשיו לאבא שלו בקול גבוה, לא. אתה שומע דממת אלחוט, וזה מהפחד והיראה מהצדיקים. אם חלילה מישהו בטעות יעשה איזשהו דבר שיכול להשתמע כדבר שפגיעה בצדיק, הוא יודע שחייב בסכנה. לא מתוך תקיפות חלילה, לא. מתוך היראה והכבוד שהיה להם לצדיקים, לחכמים. בדרך הזאת, בצורה הזאת, זה היה הצורה שככה התנהלה הקהילה. אם יש איזשהו מכשול מסוים, שרואים שחלילה וחס, העניים עלולים להיות במציאות שאף אחד לא ידאג להם, אז יוצרים תקנה מיוחדת שכל שנה בערב פסח, את הבשר קונים רק מפלוני. כדי לפרנס אותו. כדי לפרנס אותו. היו חיים את המציאות של הקהילה ושל הבעיות של הקהילה בצורה מיוחדת מאוד ומדויקת מאוד. לא היה הרבה מקצועות. היה הדבר הכי מפורסם שעד היום נשאר שם אצל היהודים, זה נושא הצרפות. כן, היהודים בחוכמה שלהם ובאומנות שלהם, בידיים הטובות שלהם, זה התחום שעד היום הם התברכו בו, וכל מי שיודע, ברובע, בשוק בג'רבה, יש רחובות שלמים שכולם שם צורפים יהודים עד היום. וזה אחד הדברים המיוחדים שאתה רואה באמת את הכבוד ואת החלק המיוחד שהיה אז. אתה יכול היום להסתכל על המציאות היום ולהבין טיפה את החלק של מה שהיה אז באותה תקופה. כי לא עסקו גם בספנות, בדייג. דייג, כמה שנים ולא, ואתה מזכיר לי את התקופה שהייתי שם לפני כמה שנים, והייתי רואה את השרשראות האלה עם הדגים, כמו שמופיע במשנה. מחוזות של דגים. מחוזות של דגים, ואתה רואה את זה ממש ככה. אתה אומר לעצמך, רגע, זה מה שלמדנו, כן. הדברים האלה עד היום, אבל אני לא חושב, אולי אני טועה, אני לא חושב שיהודים אלה שעסקו בזה. היהודים היה להם את המקצוע של הצרפות. כל הגויים שהיו צריכים זהב או משהו כזה, היו באים אליהם. זה גרם לי גם לכל מיני שאלות בהלכה וכאלה ואחרים, שעם השנים הרבנים היו צריכים לפסוק לכל מיני דברים שקשורים בכל מיני דיני ממונות. וכשהיו שאלות, היו הולכים לרב, הרב היה בית הדין, רבי זקן מזוז, רבנים שהיו באותה תקופה, שהם היו דנים את הדינים של כל מה שקשור לקהילה. אם יש שאלות שאסור שהשלטון ישמעו אותם לצורך העניין, אם זה עניינים של כל מיני העלמות מס וכאלה, אדם היה יודע שהוא יכול לבוא עם החבר שלו לרב, הרב ישמע את הדברים, ייתן לו דין תורה, דין של אמת, וימשיכו הלאה. זה דבר שאני לא יודע אם יש אותו היום באיזשהו מקום בעולם. הייחודיות הזאת של לשמור על כל מה שקשור למורשת, על כל מה שקשור למסורת, ולדעת שיש לנו את המנהיג של הדור, המנהיג של הקהילה, שמשהו יגיד זה מה שיקרה. מי כמוך יודע, אולי שלא שמעת, את פרשת תרומה. פרשת תרומה, שהייתה בתקופת השואה במלחמת העולם השנייה, הגיעו הגרמנים לג'רבה, וחיפשו את הרב. מי הרב כאן? כל אחד התחבא. מה? תגידו לנו מי הרב. ואז שלחו אותם לרבי חלפון משה הכהן, הוא היה ברובע הגדול באותה תקופה, ככה אומרים. ניגשו אליו הגרמנים ואמרו לו, תן לנו עכשיו עד סוף היום, מקסימום עד מחר, 50 קילו זהב. 50 קילו זהב, תחשוב. זה כמות גדולה של עונקיות שצריך להשיג אותם, ומאיפה תשיג את זה? הרב, בכוח שלו, עלה לג'יפ, בשבת קודש, פרשת תרומה, עלה לג'יפ של הגרמנים, ועבר בית הכנסת, ואמר, יהודי, שלא יביא את כל מה שיש לו בבית, לא ינקה. אני מצווה מכל אחד ואחד, זה פיקוח נפש, כולם, להוציא את כל מה שיש להם בבית. אספו מכולם, ולא הגיעו ל-50, הגיעו ל-43 קילו, אני חושב, ואת זה הביאו לגרמנים, ונתנו להם אורכה של עוד כמה שעות, וברוך השם בינתיים נכנסו כוחות ארצות הברית, וחסכו את ההשלמה שהיו צריכים להשלים להם. מאיפה זה בא? התקיפות הזאת, שהרב אמר ליהודים, מי שלא ייתן את הזהב שיש לו בבית, הוא בעצם
אחדתו, לא היה צריך אפילו להמשיך את זה. מאיפה זה בא? מהיראת כבוד, מהפחד, מהדיבור של הצדיק, זה דבר שאני לא יודע אם יש אותו היום בימינו, אבל נקווה שנוכל לראות את הדברים האלה הלאה, הרבה. בקהילות נוספות ובדורות הבאים. בכל זאת, עוד הייתי רוצה להבין, אז דיברנו פה על מנהיגות המאוד מאוד חזקה של גדולי התורה החכמים, ואני רוצה קצת להכיר את האנשים הפשוטים. אורח חיים של משפחה בג'רבה, מה? קמים בבוקר, אבא הולך לפרנסתו, לצורך העניין נגיד שהוא צורף, והילדים הולכים ללמוד איכן, מה היה מוסדות הלימוד שהיו שם, איך זה עבד, מה הבנות עשו, מה אמהות בכלל יצאו ועשו בחייהם. פתח לי קצת את אתה נוגע פה בנקודה מאוד מעניינת, מה עשו הילדים. הילדים היה להם את המעלם, זה נקרא. מעלם זה בעצם התלמוד תורה של ימינו, בית הספר, איך שזה נקרא בציבור הכללי. התלמוד תורה זה נקרא מעלם, ושם היו יושבים ולומדים, ויש את המורה, כמו שיש אצל התימנים המורי. המעלם שם היו יושבים ולומדים התלמידים, הילדים. האימהות בבית, אין שאלה. האימהות בבית, האימא צריכה לשבת בבית, באוהל, היכן שרה באוהל, כן? בשנים האחרונות הגיעה נקודה קצת מורכבת, אתה יודע, פעם יכלו לשבת באוהל, אבל היום הנערות הצעירות, עם כל מה שיש היום, עם כל הטכנולוגיה שגם לשם הגיעה היום, גם שם יש טלפונים חכמים, כן, מה שנקרא, והיה צורך למצוא את הדרך איך לדאוג להם לבסיס של עבודה, של פרנסה. היא גם רוצה לפרנס, היא גם רוצה לעשות משהו, כן? תשב בבית, הבטלה מגיעה לדברים לא טובים. ואז נוצר צורך בבית ספר, ופה נכנס אבא שלי לתמונה, והקימו סמינר לבנות שנקרא כנפי יונה, יחד עם ידידים מחול, משפחת עמר, שהיה חשוב להם הקהילה הג'רבאית בג'רבה, והקימו סמינר שנקרא כנפי יונה. והסמינר הזה, עד היום, מקבל חלק מהתכנים שלו ממשרד החינוך בארץ. וואו. באותה תקופה, לפני כמה שנים, אני זוכר שיואב בן צור היה מנכ"ל רשת החינוך של ש"ס, הוא נסע עם אבא שלי על מנת ללמוד מה התכנים שצריך, ואת זה מעבירים אליהם. פעם בכמה זמן אנחנו קונים להם את הספרים כאן, איפה שצריך, בארץ, ומעבירים את הספרים אליהם בכל מיני דרכים שהם. מצות יש להם, כי הם מכינים בעצמם. שאר הדברים הם מכינים בעצמם, אבל תוכנית הלימודית של משרד החינוך בארץ ישראל, לומדים אותה גם שם. וואה, זה מעניין. אוקיי, אנחנו את הפרק הזה הרי מקליטים קרוב לחג הפסח, והבנתי שיש מנהיגים מיוחדים שנהגו בקהילות טוניסיה, ופה אני מבקש ממך להכניס אותנו לסלון משפחה טוניסאית, ולתאר לנו מה אנחנו רואים שם בליל הסדר. אבל בואו נתחיל קודם כל עם ערב פסח, תענית בכורות, אמרת מהשיחה המוקדמת שלנו בנושא הזה, ששם לא היה עיגולי פינות, כלומר לא היו סיומי מסכת, ולא היו חיפשו פטור מהתענית הזאת, אלא ממש צמו אותה, ויש איזה משמעות גם לליל הסדר. אז בואו, תספר לנו קצת על העניינים של ערב פסח, ליל הסדר, איך הייתה נראית הסעודה הזאת במשפחה טוניסאית? ליל הסדר. אני לא יודע למה, אבל כשנדבר על ליל הסדר, אני נזכר גם בריחות וגם במראות המיוחדים של ליל הסדר. אבל כמו שאמרת, אני גאה בנקודה של תענית בכורות. כולנו יודעים שתענית בכורות זה בעצם, הבכורים הם ניצלו במכת בכורות. והפתרון הידוע שכולנו עושים ומשתדלים, בערב פסח, כולנו למצוא בניין עם סיום מסכת, איפה שעושים סיום מסכת, לקחת את חתיכת עוגה, להביא לילד או לאכול אנחנו בעצמנו, כל הבכורים, וככה לפתור את עצמנו מהתענית. זה לא היה. אין את העיגולי פינות האלה. אחד ההוכחות לזה, תחשוב מה זה להגיע בליל שבת, שזה קורה פעם בכמה זמן ב10 בטבת, כן? שיש תענית ביום שישי. בליל שבת אתה מגיע ואתה רוצה כבר, אתה מריח את הריחות בבית של כל המאכלים המיוחדים, התבלינים. אני לא יודע אצל האשכנזים איך זה, אבל אצל הספרדים עם התבלינים, זה הריחות, זה משהו משגע. והבטן מקרקרת של הבכורות, מה עושים? הפתרון שמצאו אצלנו זה הסדר של קדש ורחץ, כולנו שרים קדש ורחץ, כרפס יחס, נכון? כולנו, זה ניגון שכולנו מכירים. בין קדש ורחץ לכרפס יחץ, באמצע אנחנו דוחפים שם כפיתה. מה כפיתה? כפיתה זה קציצה מיוחדת עם מרק, אוכלים אותה עם תפוח אדמה, קצת יש בעיה עם הנושא של הברכות שם, איך לברך, ברכה אחרונה וכו', עם חתיכת עוף. הדבר הזה הוא בעצם מתוקף זה שהאנשים מגיעים לליל הסדר, עייפים מכל השבוע העבודה, אחרי צום, אחרי תענית, צריכים לתת להם איזה משהו, להרגיע אותם, ואז שאתה יושב איתם בליל הסדר, אתה יכול לדבר איתם, יש מי שיקשיב. אתה אומר, מה שאני מבין מתוך המנהג הזה, זה שאם אתה רוצה לרומם את האדם, לדרגות הרוחניות של ליל הסדר באמת מעניק לכל מי שמבקש להתרומם באותו ערב,
אתה קודם כל צריך לדאוג לו לצרכים הגופניים שלו, הגשמיים שלו. ורק אז אתה יכול להתחיל לבנות איתו איזשהו מבנה רוחני, שזה רעיון שצריך לקחת אותו לתשומת לב. טוב, אז אחרי שהרגענו את עצמנו, אנחנו כבר לא רעבים, ואנחנו מסתכלים עכשיו סביבנו. א' כל אני מבין שאנשים לא יושבים ליד שולחנות וכיסאות, אלא יש משהו אחר שם במנהגים של טוניסיה. אני מודה ומתוודה שאני מרגיש בן חורין ויושב על כיסא רגיל כמו כולם. היום, אבל היום, אז... גם היום יש כאלה משפחות שאני יודע, אין דבר כזה לשבת על כיסא. אין דבר כזה לשבת סביב השולחן. יושבים ברצפה, על קורסאות מיוחדות, בני חורין. הם רוצים להרגיש בני חורין כמו שצריך. ואין עיגולי פינות, כמו שדיברנו על זה, וכל אחד איכשהו נוהג. האווירה הזאת בבית, שיושבים כולם, והראש המשפחה הוא בראש השולחן, ויושב, ויש כאלה שאפילו עונדים טבעת, לא האישה, הגבר. שם טבעת בשביל לשבת ולהרגיש בן חורין. טבעת מלכות. טבעת מלכות. ממש. בדרך לכאן שאלתי את הנכד של הראש שיבה, של הרב מאיר מזוז, אם גם הראש שיבה, הרב מזוז היה נוהג לשים טבעת, הוא אמר לי שלא. בארץ בכל אופן. יכול להיות שבג'רבה הבנתי שכן. כלומר, תעשה את מה שאתה מרגיש בן חורין, אבל אל תהיה גם מוזר איפה שזה לא נהוג. אז אני לא עכשיו אומר לכולם להסתובב עם טבעות וכאלה, טבעת המלך, אבל הרעיון הוא, הקו הוא, המנחה, תתכוונן לכיוון להיות בן חורין, להרגיש את עצמך בן חורין. בן חורין מכל הדאגות של כל השנה, וכמובן בן חורין מהיצר הרע. ואז יש לנו, תוך כדי העניין של והגעת לבנך, יש איזשהו מנהג ייחודי של יהדות טוניסיה, שאני אנסה לומר אותו למרות שהוא בערבית, התחולו יעיבני. אמרתי זה טוב? אני שמח שלא. לא ציפיתי שאני אעמוד במבחן הזה, אז ככה בבקשה, תאמר את זה נכון. תקולו יעיבני. תקולו יעיבני. תראה, תקולו יעיבני, יש את המושג, יש לזה שתי אפשרויות להסביר את תקולו יעיבני. אני ביררתי טיפה את הנושא הזה. תקולו יעיבני זה תסביר לבן, תדבר עם הבן. אבל המשמעות היותר עמוקה, שים לב, זה בעצם בערבית תמיד משתנה, ותקולו יעיבני, זה כמו שאתה יושב עם מישהו ואומר לו, תגיד משהו. זה מזכיר לך משהו מתוך ההגדה? כן, בהחלט. איזה משפט? והגעת לבנך, זה. יותר מזה, את פתח לו. תבוא לילד, אתה רואה שהוא לא יכול לדבר. יש כאלה שאין להם מה להגיד. אז הוא אומר, תגיד משהו. הוא בא לילד ומספר לו, תגיד איזה משהו. מה למדתם בגן? מה אתה יודע? מה שמעת? תפתח את המקום, תעורר אותו. תסקרן אותו, תדבר אליו בשפה שלו. תדבר אליו בשפה שלו ותפתח איתו את הלב שהוא יגיד גם הוא בעצמו משהו. כי לפעמים באמת אנחנו יושבים ונהנים לדבר ולדבר. בדקת אם מישהו מקשיב לך? תבדוק. גם אתם עכשיו, שאנחנו מדברים איתכם, אתם מקשיבים לנו? תקשיבו לנו, תבינו את הרעיון שאתם יושבים בבית בליל הסדר. תכינו את עצמכם ותחשבו איך אתם דואגים שהילד יקשיב. לפעמים אתה יושב עם חברותה, ואתה מוצא שהחברותה מולך יודע את כל הסוגיה כמו שצריך. קצת משעמם, נכון? אתה רוצה שהוא ייתן לך משהו גם הוא. אני גם רוצה לדבר. חברותה באמת. אני גם רוצה לדבר. כלומר, לתת לילד, לראות שהוא מבין אותך. זה מזכיר לי סיפור. וצריך לציין פה, אבל זה בעצם, כשאנחנו אומרים, מה זה אותו מנהג שאנחנו מדברים כרגע? זה על זה שאתה מספר בעצם... תקולו יעיבני, זה מופיע בהגדה, זה נמצא בדיוק באזור של... מתחילה היו עובדי עבודה זרה אבותינו, ואחר כך קרבנו המקום וכו' וכו'. שם בנקודה הזאת, זה בהגדות הרגילות זה לא מופיע, אבל בהגדות של יהדות ג'רבה, טוניס, שם הכניסו לנו את כל הסיפור של אברהם אבינו. איזה סיפור של אברהם אבינו? הוא חיפש הרי את בורא עולם, הוא היה לבד. אברהם אבינו, הוא מהעבר הזה, וכל העולם מהעבר השני. והוא חיפש את בורא עולם, הוא לא ידע מי זה בורא עולם. והתחיל לחפש ולחפש ולחפש. הדבר הכי קל לו לראות את אבא שלו, שיש לו עבודות זרות, אבל הוא לא התפתה. היה לו עבודות זרות, אבל הוא הבין שזה מסריח, זה לא דבר נכון. אז הוא לקח את היום אחד שאבא שלו נתן לו להיות אחראי על כל הטרפים, על כל העבודות זרות, לקח פטיש ושבר אותם. השאיר אחד או שתיים עם צלחת של אוכל, ואז האבא שלו הגיע. עכשיו, מה זה? איך נשמרו פה כל העבודות זרות? הוא אומר לו, אבא, אני לא יודע באמת. הבאתי להם לאכול. הם רבו ביניהם, כשרבו ביניהם, כנראה הגדול, תראה, הוא ניצח את כולם, הרג את כולם, ותראה. ואז אבא שלו אמר לו, איך זה יכול להיות? הוא לא עושה כלום. אמר לו, אתה שומע אבא? כמו שאתה אומר, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. הנקודה הזאת, הסיפור הזה אפשר למשוך אותו כמעט חצי שעה. לא חבל על הזמן בליל הסדר? למשוך כזה סיפור חצי שעה בערבית, עם כל אני, בדרך כלל לפעמים מספר את זה לילדים בליל הסדר, והסיפור הזה, אתה מתאים אותו ומושך אותו. מה אתה מרוויח פה? אתה מרוויח פה שהילד מקבל זריקה של אמונה. הוא רואה את אברהם אבינו מולו, איך שהוא מתמודד מול אבא בעייתי כזה,
שעובד עבודה זרה, כל העולם מתחכם, כולו. זה מול לא- כל העולם כולו, וזה בעצם היסוד שלנו. היסוד של עם ישראל זה האמונה. אדם שאין לו אמונה לא יכול להתמודד עם שום דבר. זאת אומרת, אם אני ככה מנסה להבין מתוך הדברים, בעצם, אם אתה רוצה לחנך ילד לדברים הכי חשובים בעולם, בחיים, האמונה שלו, זה שם מתחיל הכל. אתה צריך לדבר עליו בשפה שלו. אי אפשר ללכת איתו גבוהה, אתה צריך לדבר איתו, לספר לו, להשקיע בדבר הזה, באופן שהוא יבין את הדברים בצורה הכי טובה שיש. זה מזכיר לי סיפור שאבא שלי תמיד נוהג לספר, על אבא אחד שהסתובב עם הבן שלו ברחוב, וכעס עליו. עמד מהצד בן אדם, ואמר לו, למה אתה כועס על הבן שלך? אמר לו, תראה, הוא ככה בועט עם הנעליים באבנים. אז הוא אומר לו, אבא יקר, הבן שלך יודע למה לא לבעוט באבנים? הוא לא יודע, תסביר לו. אתה יודע, ילד כזה נחמד, למה? הוא אומר לו, אני לא יודע. לא יודע למה בכועס עליי. אז הוא אומר לו, תסביר לו שאם הוא בועט באבנים, הוא הורס את הנעליים. תסביר לו. תראה שהבן שלך מבין מה התוצאה של מה שהוא עושה. כלומר, את פיתח לו, תראה שהבן שלך מבין אותך. תקשיב לו. תראה שהוא יודע לחזור אחרי מה שהסברת לו. יפה. אז פסח לא מסתיים, בקצת שונה מקהילות אחרות, שהאירוע המרכזי של פסח זה ליל הסדר, ואחר כך אנחנו נכנסים לזה סוג של ריטואל כזה של חול המועד, מה עושים בחול המועד. קהילות טוניסיה לקחו את כל חג הפסח בצורה אחרת. אני הבנתי מכם שגם בחול המועד היו דגשים מיוחדים, היה עניין לרומם את החג הזה כולו. תספר לנו קצת על זה. וואו, באמת, אם אני מנסה לחשוב על איך זה בא לידי ביטוי, אני לא תמיד מצליח אני רואה את המציאות שהיא ככה, אנחנו יושבים בחול המועד ומרגישים, מעבר למאכלים של חול המועד, שיש מאכלים גם בחול המועד, מאכלים מיוחדים, פולים והמאכלים המסורתיים שאנחנו רגילים ביך, שאני אומר את השמות האלה, כי אני בטוח שאנשים שומעים את זה ומבינים את המשמעות. שזה מה זה בעצם? סוג של מרק מיוחד, שלתוכו, אני לא רוצה לגרות את האשכנזים שבינינו, כן? מועכים את המצה ואוכלים את זה ביחד עם הבשר, ובליל הסדר זה משהו מיוחד מאוד עם הסבנה וכל הדברים האלה. המאכלים מיוחדים מאוד, אבל דאגו בג'רבה, הרבני ג'רבה כנראה לדורותיהם, והמציאות של כורח המציאות, תמיד לשמור על האווירה של ההגדה. כלומר, אנחנו כבר נכנסנו לליל הסדר, לא שוכחים את מה שהיה בליל הסדר, ממשיכים את זה הלאה. למחרת, אתה קם בבוקר ורואה את ההגדה עומד בצד ואומר, רגע, סיימנו את המלאכה? לא. משתמשים בהגדה הזו במהלך כל החג, בכל המועד, ואפילו השירים בתפילה. לפני התפילה, יש שיר מיוחד. פעולות אל מה נוראות, ועוצמת ידו מה רבה. מילים שמחזירים אותך לליל הסדר, מכינים אותך לקראת קריאת ים סוף ושביעי של פסח, בונים אותך בצורה כזאת שתהיה כל הזמן בכוננות, אתה באמצע החוויה הזאת של חג הפסח. זאת אומרת, פסח זה לא אירוע חד פעמי, ואם אני מבין מתוך הדברים, הרעיון שמאחורי הדברים פה, אם אתה רוצה באמת להשפיע על מישהו, שהחג ישפיע עליו באמת, אז אתה לא מסתפק רק באירוע חד פעמי. אתה צריך להמשיך ולהתמיד במסר של החג, אחרי שבוע כזה אתה כבר נמצא במקום קצת אחר לגמרי ממה שהיית לפני שנכנסת לחג הזה, ואולי באמת זה הרעיון שמאחורי הדברים. כן, להטמיע את ההכנות של החג, ולהטמיע את הסיום של החג. אפילו אחרי החג יש שיר מיוחד לאחרי החג, ושיר מיוחד ללפני החג. יש שיר על רבי ניסים המצרי, שכידוע יש סגולה מיוחדת להדליק נר כל החודש ניסן, לכבוד רבי ניסים המצרי. רבי ניסים המצרי זה רומז על הניסים שהיו במצרים. רבי ניסים המצרי, על הניסים שהיו במצרים. הכל בפנים. לא יודעים אם היה רב כזה או לא היה רב כזה, אבל יש כזה מנהג להדליק נר בחודש ניסן, סגולה לפרנסה דרך אגב, גדולה, ויש שיר, בשיר שלו על ההכנות לקראת החג, איך שאני הולך לחפש את הבהמה הכי טובה לקראת החג, וכמובן לא להגיד שזה קורבן פסח, להגיד לחג וכו' וכו' וכו'. זה שירים שלפני החג. תתפלא לשמוע, סבי עליו השלום, רבי פראז'י חדד עליו השלום, שהוא היה אחד הצדיקים הנסתרים בצפת, ככה מדובר ומסופר, הוא היה נוהג לשיר קבוע, מיד אחרי החגים, גם אחרי חג הסוכות, שיר שבעצם רומז על העניות שהייתה בג'רבה. הרי אנחנו באיזשהו מקום רגילים למציאות שכולם שמחים, ברוך השם קונים את הכל, ואם חסר משהו אז מה עושים? לוקחים הלוואה. זה פתרון היום שהרבה אנשים בטעות עושים אותו. לא הייתה המציאות הזאת באותה תקופה, והיה שיר שבעצם אומר, מכניס אותך לאווירה של אחרי החג. וואו, אנשים אין להם מה לאכול. שהחשבון מגיע. חשבון מגיע, ואז הבן אדם מוצא את עצמו ממצב כזה של חג פסח, שהוא כל כך בן חורין. בן חורין, פתאום אין לו מה לאכול. ואז השיר, המילים של השיר אומרות, רש מאוד ואיש עני, ואין לאל ידו, אין לו בגד משנה, והפך את בגדו.
היה בשירה הזאת של אחרי החגים, מכניס בעצם את הבן אדם למציאות שאין בעיה. אתה במצב מורכב, אל תתעלם, אל תתבייש מזה. הפוך, תייצר מזה שיר. תיקח את המציאות שלך, של מה שאתה סובל, תייצר מזה שיר. אנחנו בעידן של הרבה שירים. לקחת את המציאות ולא להתבייש. אני אוהב את זה פה, כי יש פה איזה משהו מעניין. א' כל, בזה שאתה שר בו, זה הופך להיות שיר רשמי, כן? אתה לא מדבר פה על איזה משהו שאדם שר בינו לבין עצמו, אלא הקהילה שרה את זה. כלומר, חבר'ה, אנחנו במצוקה כלכלית, אבל של כולנו ביחד. עכשיו, זה עוזר, תשמע, אני לא לבד פה בסיפור הזה, זה מעניין, תשמע, אני לא מכיר דבר כזה היום בשום מקום אחר, שלוקחים את הצרות והופכים את זה א' כל לשיר, וזה שיר קולקטיבי של כולם. יאללה, חבר'ה, כולנו בצרה הזאת, נעבור את זה ביחד, הכל יהיה בסדר. זה בעיניי דבר מקסים. אני רוצה לברך את כל הצופים והמאזינים, שבעזרת השם לא יצטרכו לשיר את השיר הזה, רק כדבר נוסטלגי בלבד, ובעזרת השם שיהיה לכולם שפע, גם לפני החגים וגם אחרי החגים, בעזרת השם. טוב, אז אנחנו מכירים עכשיו קצת את פסח, קצת לפני ואחרי שעברנו את פסח, אנחנו מגיעים לל"ג בעומר. עכשיו, אתה סיפרת לי של"ג בעומר בג'רבה, בית הכנסת, זה היה איזה אירוע שעד היום מתכנסים יהודים מכל רחבי העולם, כדי לשמוח בשמחת ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. מה כל כך מיוחד בהילולה הזאת שחוגגים אותו דווקא שם? מה לקהילת ג'רבה דווקא עם האירוע הזה של רבי שמעון בר יוחאי? מה בעצם גם היה האירוע שם? וואו, אתה נוגע בו בשאלה מעניינת מאוד, כי אני לא יודע באמת במרוקו, או באלג'יר, או גם באשכנז, אני לא חושב שהנושא של רבי שמעון בר יוחאי תפס כמו שהוא תפס בשנים האחרונות. בשנים האחרונות, כשהגענו לארץ, והמציאות נהייתה יותר גלובלית, שכולם יכולים לנסוע, לקחת האוטובוס, ולהגיע בתוך שעה וחצי, שעתיים, לצפת, למירון וכו'. בג'רבה, הנושא של רבי שמעון בר יוחאי זה אחד הדברים המיוחדים. יש גם את השיר של בר יוחאי, שהוא מתורגם בערבית. כל המילים המיוחדות של שיר בר יוחאי, שאנחנו כולנו שרים אותו, הוא שיר מיוחד, ששרים אותו בערבית, בשפה הערבית, עם מילים שונות וטיפה מיוחדות מאוד. אין לי תשובה מדויקת לזה, אבל מה שכן שמעתי פעם מפרופסור חזן, אפרים חזן, איש מיוחד מאוד, שהוא באקדמיה ללשון, אני חושב, הוא בבר אילן משהו מיוחד מאוד, הוא גם אחד החברים בהקמה של המרכז שאנחנו מקימים בירושלים, בעזרת השם. הוא סיפר שהכהנים שגלו לג'רבה, הם מטבע הדברים היו משמרת שקשורה לאזור הגליל. הם היו משמרת שקשורה לאזור הגליל, והם היו רגילים כשהם היו בארץ לחגוג את ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר. כשהם גלו לג'רבה, אז כולם התקבצו, ואת המנהג שהיו רגילים לעשות בגליל, המשיכו את אותו תהליך בג'רבה. אנחנו לא מדברים על אותה קהילה מקורית, כן, רבי שמעון בר יוחאי היה רק אחרי בית שני, אנחנו מדברים על כהנים שגלו אחרי, כן, בתקופות, ב1000 שנה האחרונות, והם היו בעצם רגילים לחגוג את ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי באזור הגליל, גלו לשם והם משכו איתם את אותו מנהג. והמנהג הזה עד היום בג'רבה, השלטונות שעוינים את ישראל, או שאין שום קשר דיפלומטי היום עם השלטונות, מבינים שהנושא של ל"ג בעומר זה דבר שמוסכם, וצריך כן לתת את האפשרות ליהודים להיכנס פנימה, לתוניס, לג'רבה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. ומה אנחנו רואים שם שאנחנו מגיעים בל"ג בעומר? מה האירוע? שירה, ריקודים? שירה, ריקודים, נרות, אווירה מיוחדת מאוד, שירים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, בלילה הראשון, בלילה השני, מכל העולם מגיעים לשם. סוג של אומן כזה קטן, לקהילה התוניסאית, מגיעים גם כמובן מארצות הברית, מצרפת, אלה שאין להם בעיה מורכבת להגיע כמו באנשי הארץ, מגיעים לשם, חוגגים לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. יש איזו סגולה שמעתי? משהו להיפקד בבנים? אלגריבה זה מתוקף המציאות של המקום הקדוש הזה, כן, יש סגולה, בדוקה ומנוסה, של להיפקד בבנים, כן. מתחת לארון קודש לוקחים ביצה, רושמים עליה את השם של מי שצריך להיפקד בבנים, וזוכים להיפקד בבנים, מי שצריך להתחתן, זוכים להיפקד בחתונה. מה זאת אומרת, שמים את הביצה וזהו, או שמה? שמים את הביצה עם השמות. לפני ל"ג בעומר, זה קשור ל"ג בעומר, לא קשור, איך זה? לא קשור לל"ג בעומר. אנשים נוסעים לשם מכל העולם, מגיעים לשם, שמים את הביצה, רושמים את השם של מי שצריך להיפקד, ורואים ישועות. אני מכיר כמה אנשים שזכו בישועות בזכות הדבר הזה, שלא היה להם ילדים כמה שנים, ויש אפילו, לצערנו הרב, זה עובד גם אצל גויים. גם גויים לפעמים הולכים לשם ונפקדים. מתוך כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לגויים את הקדושה של המקום, ושומרים על המקום היום עד עכשיו בצורה אדוקה. השלטונות מבינים את האוצר הגדול שיש להם ביד. טוב, לצד כל הסיפורים המאוד מעניינים האלה, אני רוצה לשאול, יש איזשהו ידיעה, איזשהו מושג כזה שמסתובב ומוכר, על שיטת הלימוד הג'רבאית.
אתה יכול להסביר מה מדובר? זאת אומרת, בקרב לומדי התורה יש איזושהי שיטה ייחודית של יהדות ג'רבה, שהיא, אני לא יודע אם היא עוד קיימת היום, אז אתה מכיר מה מדובר? אתה יכול לספר לנו איפה בכל זאת אפשר להתרשם? אני אפתיע אותך, השיטת הלימוד הג'רבאית, זה השיטת הלימוד המקורית. שזה אומר מה קורה? אנשים חושבים שהג'רבאים יש להם איזושהי שיטת לימוד מיוחדת, ששונה מכולם. אבל לא נעים לומר, המציאות, ככה מי שטיפה בודק ולומד בספרים, השיטת לימוד המקורית היא השיטה המקורית. היא השיטה המקורית. מהי אותה שיטה? סליחה, מכבודך או מכבודם של כל האשכנזים שבינינו, אנשים חושבים שהשיטה המקורית היא השיטה הרגילה של הפלפולים. לא. השיטה המקורית, בקצרה אני אתמצת אפשר את כל הנושא הזה בזמן הקצר שיש לנו, היא בעצם לקחת את רש"י, לצורך העניין, רש"י, ולראות מה כאב לו. לראות מה גרם לו לכתוב את מה שהוא כתב. כלומר, יש פשט רש"י, אני לא עוצר בפשט, אני מנסה להבין למה הוא הגיע לפשט הזה. כן, לפעמים אתה מוצא פתאום ברש"י שהוא משנה את הנוסחה בגמרא, ממה שכתוב בפועל. כן? מה זה? אולי יש איזושהי טעות? לא, רש"י לא טועה. רש"י, כל מילה ומילה שהוא כתב, יש לו סיבה למה הוא כתב אותה, למה הוא שינה אפילו את הנוסחה, וכשאתה מתבונן בזה, לעומק, אתה גם פותר הרבה קושיות שיבואו לך בדרך. הרבה קושיות שיבואו לך בדרך, אתה פותר אותם, כי אתה בעצם מתבונן ברש"י, איך שהוא כתב את הדברים, וזה נקרא בלשון של כיסא רחמים, ככה לומדים בדרך כלל. אגב, זו הישיבה שעדיין מיישמת את שיטת הלימוד הזאת. נכון, גם בפורת יוסף בירושלים, אני מאמין שהבסיס, הרב עובדיה, למד בשיטה הזאת. הבסיס הוא בעצם לקחת את הרש"י, ולהבין את העומק שלו, מה היה קשה. ואז ברגע שאתה מבין את הרש"י כמו שצריך, אתה מבין גם כמה קושיות שהיו לך בדרך, הכל נפתר לך. זאת אומרת, אתה נכנס כביכול לראשו של רש"י, אתה מתרגל לחשוב, להסתגל. בדיוק, אתה מתרגל לחשוב כמו הרש"י. וואה. ובצורה הזאת, ככה למדו. אבל באיזשהו מקום, בתקופה של ההשכלה, שאנשים קצת, היה קשה להם, ככה מובן, אני לא אומר דברים מעצמי, היה אנשים קשה קצת עם המציאות של להיכנס לעומק של רש"י. זה דורש. זה קצת משעמם גם. עזוב אותי, תשחרר אותי מה. אז היה צריך יותר את הפלפל, את הפלפולים ואת כל מה שמסביב. זה הכל בסדר. מזה ומזה אל תנח ידיך, אבל צריך לדעת ולזכור. שהבסיס המקורי, אני אזכיר שוב פעם את סבא שלי, עליו השלום, הצדיק מצפת, שהוא היה נוהג לשבת בבית כנסת הארי אשכנזי, הספרדי, מעל לבית העלמין, שם הוא היה יושב ולומד. מה הוא היה לומד? גמרא. היה יושב ולומד גמרא. יום אחד הגיעו אליו אנשים שעברו שם, תיירים שהגיעו לבית העלמין, לצפת, ראו אותו לומד גמרא, הסתכלו וצחקו, כאילו באיזשהו מקום גיחרו, מה אתה לומד? גמרא? ראו בן אדם עם חזות ספרדית, אמרו לו, אתה לומד גמרא? מאיפה אתה? אמר להם, אני מג'רבה. אמרו לו, בג'רבה למדו גמרא? הוא היה תקיף קצת, הוא סגר את הספר, ואמר להם, מה כתוב כאן? תלמוד אשכנז? תלמוד בבל. בבל זה בספרד. אנחנו עשינו את הגמרא. אצלנו זה התחיל. אצלנו התחיל הגמרא, תלמוד בבלי. כלומר, אנחנו צריכים לדעת ולזכור, זה בעצם הצורה הזאת, הוא ענה להם בצורה מאוד מאוד ברורה ויפה ונחמדה. שהלימוד המקורי נשמר אצלנו. הוא שמה, והשילוב המיוחד של שתי הדברים יחד, אני חושב שזה הדבר הכי, לעניות דעתי, הכי נכון והכי מבורך שיש לעם ישראל. טוב. נסיים עם מה שפתחנו בפתיח של הפודקאסט כזה, שאמרת שאתם מקימי מרכז מורשת טוניסיה בירושלים, ואמרנו שנחזור כדי להבין קצת יותר מה זה המרכז הזה. אז תספר לנו קצת על המקום הזה, ואני רוצה קודם כל נדגיש על המבנה שאתם בונים שם, מה בדיוק קורה שם, מה זה הולך להיות? זה הולך להיות בעצם מרכז שבו יהיה את כור ההיתוך, ששם תוכל להיכנס ולהרגיש כאילו עלית על מטוס, והגעת על המקום שלא יכולת להגיע עליו אף פעם, לג'רבה. אני כשהגעתי לג'רבה פעם ראשונה, נגעתי בקירות, כי ידעתי שאני נוגע בקירות ששם היו סבא שלי וסבתא שלי, ודורי דורות של כהנים עם ציפייה ועם דמעות להגיע לארץ ישראל, ואנחנו זוכים פה בירושלים, במקום קרוב לבית המקדש, להקים מבנה גדול, שהוא כבר עומד על תילו, זה לא איזשהו חלום רחוק, עומד על תילו, שבפנים יהיה את כל התחושה, את כל האווירה, את כל הריחות, גם את המאכלים, אני מאמין שיהיה. הבגדים של הלבוש האותנטי של יהדות ג'רבה, המאכלים המיוחדים, הספרים של רבני ג'רבה. יש לנו אפילו דפוס, מכונת דפוס, בת קרוב ל100 שנה, שהיא בתהליכים להגיע לארץ הקודש. הדברים האלה זה דברים שבעצם מי שייכנס לשם ירגיש, בעצם הוא יפתח את העיניים ופתאום יגיד, אני נמצא בעולם אחר. יש דבר כזה?
אפילו את הקושה, את התנור הזה שדיברנו עליו, גם הוא הולך להיות שם. גם זה הולך להיות שם בעזרת השם. המבנה עצמו, הבנתי שהוא הולך להיות העתק של בית הכנסת הגדול. המבנה עצמו המרכזי, הקומה המרכזית של הבית הכנסת, היא הולכת להיות אחת לאחת באותו סגנון של הקשתות, עם הגילופים, עם הצבע הכחול המיוחד של ג'רבה, עם הקנדיל, הנרות של רבי חי טייב, רבי חלפון משה הכהן, כל הצדיקים לדורותיהם, רבי חיים חורי, כל הצדיקים, יהיה להם שם את המקום שלהם, בצורה מיוחדת, וזה באיזשהו מקום, זה ההכנה שלנו לקראת הגאולה, שבעזרת השם אנחנו נזכה, כמובן, אפשר לשכוח, אנחנו ערב פסח. באחד המקומות שם אנחנו רוצים ליצור מקום שנקרא ישיבת הכהנים. אנחנו כהנים, לא נשכח, אנחנו כהנים מג'רבה, בעצם סוג של בית ספר להכשרת הכהנים, ללימודי עבודה בבית המקדש, השחיטה, קבלת אדם. יש גם כאלה שעכשיו עובדים על כל מיני טכניקות, איך לעשות קבלת אדם בצורה יותר מיוחדת. יהיה אפשרות בבית המקדש שלישי? לא יהיה אפשרות. נו, אולי בפודקאסט הבא נדבר על זה. אז בעצם מה שאתה אומר זה שאותה גמרא במסכת מגילה שאומרת שעתידין בתי כנסיות ובתי מדרשות שבחוץ לארץ יקבע בארץ ישראל, זה בעצם תהליך שהוא נועד בסופו של דבר לקראת ביאת משיח צדקנו, בניין בית המקדש. זאת אומרת, הם מתכנסים פה, והרעיון הזה של להביא את העתק הזה של בית הכנסת מג'רבה לירושלים, זה חלק מהתהליך שעליו אנחנו שואפים כולנו. בלי ספק, ממש ככה. הרב מאיר מזוז אמר שהוא לא ייבנה ויבוא במטוס לארץ ישראל, אלא התפקיד שלנו לבנות אותו, וברגע שנבנה אותו, הקדושה שקיימת שמה, היא תעבור ותחזור לארץ הקודש. מעבר למרכז הזה, אני מבין שיש לכם גם איזשהו מגזין, שאתם מוצאים אותו לאור פעם בכמה זמן, שנקרא אוצרות, אני מחזיק אותו כרגע בידי, אוצרות מורשת תוניסיה ג'רבה. מה בעצם מטרת המגזין הזה? אני ככה מעלעל בתוכו. המגזין הזה, באמת, כמו שדיברנו, כמו שנדבר, המגזין, המטרה שלו, את התוכן, את העוצמה, את המיוחדות של המורשת הייחודית של התוניסאים, לשמר אותה גם בכתובים. אנשים כמאים ומחכים למגזין הזה מפעם לפעם כשיגיע אליהם. אנשים שמחים לראות את זה, ובעצם כל משפחה יש לה את הסיפור שלה. כל משפחה יש לה איזשהו סיפור ייחודי על הסבא, על הסבתא. ואת הדברים האלה אנחנו בעזרת השם רוצים כמובן לשמור אותם. אנחנו כמובן לא נגיע לרמה של עיתון משפחה, אבל משתדלים, אולי כן, בעזרת השם. משתדלים בעצם לתת פה את הדגש למורשת שלנו, שתהיה מונצחת לנצח נצחים בלב של כולנו. טוב, אז מי ייתן ונזכה לכך בקרוב בבניין בית המקדש. אז תודה רב דוד כהן על השיחה המרתקת וההיכרות המדהימה הזאת עם יהדות תוניסיה וקהילה הג'רבאית. האזנתם לאנשים וקהילות מבית משפחה פודקאסט. אני יהודה איזיקוביץ'. תודה לאורחי הסאונד אברי מוויזל, דניאל לוין ואיילה וילהלם, הסמנכ"לית שיווק מזל צ'יפרו. כל הסדרות והפרקים מחכים לכם באתר משפחה, בכל אפליקציות הפודקאסטים ובקו הטלפון 077 20 20 200 שלוחה 205.